Dollar. Und zu so schnell ist drin. Ah, Tony, Tony Hans y la segunda. Tony Hans. יש לי דפלט של הגבר. זה מי שאמרתי שמת 3 פעמים בחזרה לחיים. גבר רצח. מה אתה מדבר? אה, בסיפור לך. תן את הסרטון ואני אספר. הוא בדי בילדר כאילו? מה? כן, בסרטון ולכן. טוב. רוני קולמן הגבר. Yes. איזה זקן מטונף יש לו אחי, תראה את זה, זה נראה מפלסטיק. מי איזה זקן טוב? זקן ערבי זין טוב. אתה יודע שראיתי כפיל של הקצב בזיכרון בקופת חולים? וואלה? באזור כפיל, אני... הוא עבד בשיפוץ אחי, אני לא יודע אם הוא עובד. אותו זקן, אותו פרצוף קצב! כן! זה מוליק! זה מוליק! אירו! פיסו! Thank you.